ערב טוב לכולם. התכנסנו כאן בסעודת הודיה להשם, שזה דבר גדול מאוד, שמתקבצים מעל מניין יהודים ומודים לקדוש ברוך הוא. כמה שבאים יותר הרי זה משובח, ברוב עם הדרת מלך. ובאמת אחד הסיבות של הסעודת הודיה זה שאדם כמעט כיפח את חייו חס ושלום, והשם עשה לו נס וניצל. אדם שיש לו תאונה, זה בדרך כלל נגמר לא טוב, וברוך השם פה היה נס, לכן מודים להשם. אבל זה מזכיר לי את המעשה המפורסם, שאדם אחד לא עלינו, הוא חצה את הכביש, והוא נדרס, ואחרי שהוא החלים ויצא מבית החולים, אז הוא עשה סעודת הודיה, וככה הודה להשם וכו'. למחרת, עוד מישהו מבית הכנסת עשה סעודת הודיה. אמרו לו, מה, גם אתה נדרסת? הוא אומר, לא, אני כבר 20 שנה עובר את הכביש הזה כל יום, וברוך השם, אף פעם לא נדרסתי, אז למה לחכות אחרי שזה יקרה? אני כבר עושה סעודה להודות להשם על כל זה שעד היום לא נפגעתי. שזה כבר עוד יותר מעלה, שאדם כל רגע על דבר שהוא לוקח את זה כמובן מאליו, על דבר שלוקחים את זה כמובן מאליו, אדם מודה להשם. כי רוב הדברים בעולם אדם לוקח את זה כמובן מאליו, הוא לא מעריך. אדם שיש לו רגליים מעריך את השם? מודה לו כל רגע ורגע שהוא הולך ברחוב? לא. הוא מודה לו שהוא רואה? לא. מודה לו שהוא שומע? לא. מודה שהוא יכול לאכול ויוצא לו הכל בשירותים כמו שצריך, ואין לו עיכובים ואין לו בעיות ואין לו מחלות? הוא לא מודה. מתי אדם מתחיל להודות? שנפגע ועברי. כי אז פתאום הוא יתעורר לחשוב, וואו, איך החיים שלי יהיו בלי הדבר הזה. אז הקדוש ברוך הוא מעורר אותו להודות. תדעו לכם דבר אחד, אנחנו בפני פרשת בחוקותיי. בארץ כבר קראו פרשת בחוקותיי. כל הפרשה, לאורך כל הפרשה, הקדוש ברוך הוא מבטיח, אם תלכו עמי בקרי, אף אני אלך עמכם בחמת קרי. אתם יודעים, יש בתורה הרבה עבירות חמורות מאוד. חמורות. יש על חלקן עונש מוות. חלקן גם עונש מוות, גם עונש קרת. חלקן רק עונש קרת. שההוא היה הפקיד. אם השני היה, הוא היה נותן לי להיכנס. כל מיני כאלה תשובות שאנשים נותנים, פירושו, מסלקים בעצם את ההכרה בקדוש ברוך הוא. אדם עכשיו קרתה לו איזה בעיה, איזה תאונה, או איזה מחלה, או לא יודע מה, או הפסיד כסף. הוא מאשים את זה שגנב לו, זה שפגע בו, זה שהתנגש בו, זה שלכלך עליו, כל מיני דברים כאלה. שומעים? מה יוצא מפה? שבעצם מה הוא אומר? לא הגיע לי. זה bad luck, מקרה. זה מה שאומר הקדוש ברוך הוא, אם תלכו עמי בקרי, אתם תגידו לי מקרה? אני אלך איתכם בחמת קרי ואוסיף עליכם שבע על חטאותיכם. אני יכפיל לכם את העונש פי שבע. על מה? על זה שיש לכם את החוצפה לומר bad luck. איי, חוסר מזל. לא הלך לי היום. הוא לא בא. בזכותו, בזכותה, בגללו, הוא אשם. הגוי אשם, היהודי אשם, ההיא אשמה. אין כזה דבר, רבותיי, כולם כלים בידיו של הקדוש ברוך הוא. כולם, רק מה? אם אדם הוא כלי בידו של הקדוש ברוך הוא, אז למה הוא מקבל עונש? הוא צריך לקבל פרס, לא? הוא עשה את רצון השם, לא? אחד בא, הכניס לך סתירה. סתירה מצלצלת, שעה כאבים. באים עכשיו לעצור אותו, רוצים לתת לו עונש, כנס. הוא אומר, אני לא מבין. אם השם לא היה רוצה שהוא יקבל סתירה, הוא היה מקבל סתירה? התשובה היא ודאי שלא. אם זה קרה, סימן שהשם הסכים. אז אני עשיתי את רצון השם, אז מה אתם רוצים ממני? אני לא מבין. למה אתם לא נותנים לי פרס? מה שעשיתי, סימן שהשם רצה. ממתי מקבלים עונש על לעשות את רצון השם? אלא מה? מה שכתוב בתורה שהשם רוצה, טוב מאוד. מה שלא כתוב, אל תהיה לי גיבור, השם רצה. אלא מה? יש כלל,
מגלגלים זכות לידי זכאי, מגלגלים חובה לידי חייב. אתה צריך לברוח מלהזיק לאנשים. אל תהיה גיבור רוצה לעשות את רצון השם. לכן כתוב בה בספרי המקובלים שאדם שהוא שוטר זה לא סימן טוב. סימן, זה סימן לא טוב על החיים הקודמים שלו, על הגלגול הקודם שלו. אדם שמכריע חיים של אנשים, אדם שמכניס אנשים למאסר, אדם שצריך לתלות אנשים, להרוג אנשים, להזריק להם זריקה בטקסס, להוציא אותם להורג, אדם שתופס אנשים ונותן להם כנסות, גם אם עושה על פי דין, גם אם הוא איש של החוק, גם אם פועל לפי החוקים, גם אם אפילו מדובר כאן על משטרה בזמן התורה, שעושים אך ורק לפי התורה, וגם בזמן התורה היו מוצאים להורג. עצם זה שזה היה על ידיך, סימן לא טוב עליך. אל תהיה פרסקיודר. עדיף לא להיות מהצד המקטרג. תמיד תשתדל להיות מהצד המסנגר. אלא מה? גם לסנגר צריך לדעת על מי. אם אתה בא לסנגר עם אדם שהשם מתעב, אדם שמורד בקדוש ברוך הוא, אדם שמזיק ליהדות, אדם שפוגע ביהודים, אדם כזה אתה מסנגר עליו, אתה מכעיס את הקדוש ברוך הוא עליך עוד יותר. אבל אם אתה מסנגר על אדם מסכן, חטא בטעות, היה לו יצר הרע, לא עמד בניסיון, אבל בדרך כלל הוא בסדר, אז אדרבה, זה טוב מאוד שאתה מסנגר עליו. זה השם רוצה לראות. הוא רוצה לראות שאתה רואה מישהו שהוא משתדם להיות בסדר והוא נכשל, אז אדרבה, טוב לסנגר עליו, למצוא בו את הטוב. אבל יש בן אדם שכל כולו זה שנאת השם, כל היום נלחם בתורה, כל היום נלחם בחרדים, כמו הכתב הזה מערוץ 10, כל הכתבות שלו מאז ומעולם תמיד היו נגד חרדים, לא משנה מי, מאז נגד לא כותב על כלום חוץ מעל חרדים. זה החיים שלו, שנאת החרדים מניעה אותו, כתב לענייני חרדים. למה זה? זה מראים לך מי הבן אדם, מי הנשמה, איזה ערב רב אתה, מאיפה באת, שמרחם. תהיו לכם דבר אחד, יש כמה קריטריונים בחיים שאתה יודע אם מצבך טוב בשמיים או לא. דבר אחד, אם משתמשים בך לעשות את רצון השטן, סימן שאתה בן אדם הכי מתועב בעולם. אם אתה עושה את התפקיד של השטן, פוגע ברבנים, משחיר אותם, נלחם בהם, מוריד אותם, קורא להם בשמות, זה רצון השטן, זה דברים שהשטן רוצה שיקרה. אתה מבאיש את התורה, אנשים מזלזלים בדת. אז בעצם זה שמשתמשים בך לעשות את תפקידו של השטן, סימן שאתה הבן אדם הכי שפל בעם ישראל. שמשתמשים בך לעשות כזה חילול השם לעיני מיליונים. זה דבר נורא והיום זה. אדם רק על זה צריך לפקוט 1,000 שנה. גם אם השתמשו בו, גם אפילו אם אמר אמת, עצם זה שהוא בא והשחיר את הדת בעיני העולם ועשה כזה חילול השם, הוא צריך לפקוט על זה. למה אני משתמשים בי לכזה דבר? למה לא משתמשים בי להצלת נפשות? למה לא משתמשים בי להדרה כבוד התורה? למה לא משתמשים בי לפרסם רבנים לטובה? למה לא משתמשים בכסף שלי לדברים טובים, לישיבות? למה משמיים מגלגלו שכזה אבונות באים לעולם בגלל אחד כמוהו? אז על זה הוא צריך לפקוט. ויש עוד דבר שצריך לשים עליו לב טוב. איך אדם יודע אם הוא הפך לצדיק או לא? מה הרגע המפנה בחיים? ראיתי בספרים, כתוב ככה, אם אדם מתגבר על הכעס, הוא לא כועס, אף פעם לא כועס, שולט בעצמו, סימן שהוא צדיק. כל עוד אתה רואה שיש לו התקפות עצבים וזעם וצעקות וכללות ומרביץ ודופק וצורח וכל, והפנים שלו נהיות, הרי כתוב שאדם שכועס אסור להסתכל בפניו. למה? מה הבעיה? עכשיו אדם יש לו פרצוף, אתה רואה אותו יום יום בעבודה, פתאום הוא תפס התקפת עצבים, הוא נהיה אדום כולו, מזיע, צורח, הורידים פה במצח כבר יצאו לו מרוב עצבים. מה השתנה? הפנים זה אותם פנים, מה הבעיה עכשיו להסתכל עליו שהוא כועס? אלא שהאדם כועס, רבותיי, באותה שנייה השטן נכנס בתוכו. כשאתה מסתכל בו זה השטן, אתה לא מסתכל בו, זה השטן בתוכו. אנשים בזמן של כעס יכולים לרצוח ואחרי שנייה הם לא מבינים איך הם עשו את זה ונהרס להם החיים.
איך עשית את זה? תהרוג אותי, אני לא מבין. כאילו יד תפסה לי את היד, תפסתי את הסכין והרגתי את הבן אדם. הוא לא מבין בעצמו איך. מובן מה אני מדבר פה? לכן אדם, קודם כל בכלל אסור להסתכל בפניו של אדם רשע, מלכתחילה. כי כל הזמן הסטרחה והשטן שולטים בו. אבל יש אנשים, הם גם צדיקים, גם רשעים. עושים דברים טובים, עושים דברים רעים, עושים דברים טובים, אז קשה לדעת. נו, ניחא. אבל בזמן כעס, ברור, עכשיו שהשטן השתלט עליו. ברור שהשטן השתלט עליו. מעשה שהיה, אבא אחד אמר לבן שלו, בני, אני מבקש ממך, תבטיח לי דבר אחד. תשתדל כל החיים שלך לא לכעוס. כל החיים שלך תילחם, אף פעם לא לכעוס על אף אחד. ומה שעשו לך, תדע לך, גם זה גלגלו משמיים. ואדרבה, בגלל שלא תכעס, יקרו לך דברים גדולים בזכות זה. ואם אתה מרגיש שהכעס השתלט עליך, ואתה לא יכול להתגבר, רק דבר אחד תבטיח לי, שלא תגיב על שום דבר שעשו לך עד יום המחרת. תלך תישן, תירגע, תקום בבוקר ותחשוב על מה שעשו לך. אבל לא להגיב מיד במקום. אף פעם אל תתפרץ מעצבים. זה תבטיח לי, תשבע לי, השביע אותו. והוא נשבע לאביו וככה נגמר. יום אחד, האדם הזה, העלילו עליו עלילה, הכניסו אותו לבית הסוהר, 20 שנה ישב בבית הסוהר. 20 שנה. אחרי 20 שנה המלכות שחררו אותו, וזה לא כמו היום, טלפונים, באים לביקורים, הגויים לקחו אותך למאסר, נגמר הסיפור. אחרי 20 שנה הוא יוצא מהמאסר, כמובן אף אחד לא בא לקבל את פניו, כי אף אחד גם לא ידע שהוא יוצא. מביאים אותו, מוציאים אותו החוצה, ישר לאן הוא הולך? לביתו. הוא מגיע לבית, הוא רואה מהחלון אשתו מחבקת ומנשקת בחור צעיר. אשתו בסביבות גיל 40 ומשהו, מתחבקת ומתנשקת עם בחור בן 20, בערך בן 20. אומר, תראה מה זה, איזה שפל, רק זרקו אותי במאסר, תראה מה נהיה ממנה. הוא כמובן כבר מוכן לקחת את הסכין, להרוג אותה ואת המנעף. איך שהוא בא להסתער, הוא נזכר בשבועה שהוא הבטיח לאבא שלו שהוא לא יגיב עד היום המחרת. אז אמר, טוב, מחר על הבוקר אני ארוג אותם, נשבעתי, אני חייב קיים. הלך ישן, לא נכנס כמובן הביתה אחרי מה שהוא ראה, הלך ישן בבית הכנסת. בבוקר באים אנשים לתפילה, ראו אותו, חיבוקים, נשיקות, מזל טוב אומרים לו. אומר, מה? ידעת שבזמן ששמו אותך במאסר אשתך הייתה בהיריון? אומר, לא. אומר, אחרי ששמו אותך במאסר, 9 חודשים אחרי נולד לך בן, עשינו לו ברית, היום הוא נהיה צדיק. מה, לא ראית אותו? אומר, לא, עוד לא הייתי בבית. אומר, לך תראה בבית שלך אשתך והבן שלך. הוא בא, מי הוא רואה? הילד הזה זה הבן שלו. תארו לכם, אם הוא לא היה מקיים את השבועה, הוא היה מסתער, דוקר את שניהם, הורג את אשתו ואת בנו. מעשה שהיה. איזה אסון היה. תאר לך שהיה מתברר לו מה שהוא עשה. זה יותר גרוע לא מ-20 שנה מאסר, מ-2 מיליון שנה מאסר. זה אדם הלך, הרג את אשתו ואת הבן שלו בחושבים שהם עשו משהו רע, ובסוף הם נקיים וחפים מפשע. איך יהיה לו חיים מנוחה? מובן מה זה הפזיזות והכעס? בדרך כלל אם אדם מחזיק שעה מעמד, הולך לו הכעס. ואז הוא רואה את הדברים בעיניים בהירות. בזמן עצבים, בן אדם זה לא הוא. לפעמים מכלום מתלקחת קטטה. סתם, על שטויות. מישהו הסתיר לו שנייה, סליחה, רגע פה, דחף אותו טיפה. חמולות, מקלות, סכינים, שם יעזור. טוב, נתקדם הלאה. איי, איי, איי. בכל אופן ככה, תשמעו טוב. אני רציתי לדבר בכמה עניינים כלליים. עיקר העניין, בפרשת בחוקותיי, יש שם כללות נוראיות. שתי פרשות בתורה, פחד לקרוא אותן. אחת זה פרשת בחוקותיי, ושניים כי תיסה.
שם ביחד בין בחוקותיי לבין כתיסה 147 קללות. הקללות הכי קשות שיש בחיים, שאפשר לדמיין אותן, מופיעות בשתי הפרשות האלה. והכל, אם לא תלכו בחוקותיי, אם תמרדו בי, אם תהיו כפויי טובה. גם יש הרבה ברכות בתורה, אבל כללות לא חסר. אתם יודעים, הכללות, הרבה אנשים פוחדים לעלות לתורה בזמן שקוראים את הכללות. כאילו מה, עכשיו קראו לי, שזה לא יבוא עליי. אבל האמת, אדם לא מקבל את הכללה בגלל שהוא עלה לתורה בזמן שקוראים את זה, מה פתאום? כתוב, איש בחטאו יומת. שום דבר לא קורה סתם. אם חס ושלום הכללות האלה באות על אדם, סימן שהאדם הזה פשע. אין איסורים ולא אבון, לא לשכוח. זה כלל ביהדות. כל מי שמתנגד לכלל הזה או מורד, שידע. אין איסורים בלא אבון. שמעתם אותי או לא? אין מציאות כזאת. הגמרא אומרת, שמעו טוב, מעשה שהיה, גמרא במסכת שבת קוף חף א', מעשה שהיה, תנו רבנן, מעשה שהיה ונפלה דלקה בחצרו של יוסף בן סימאי. מי זה היה יוסף בן סימאי הזה? אחד שהיה בור ועם הארץ. יותר נכון עם הארץ, לא בור. מה ההבדל בין בור לבין עם הארץ? יש חמש דרגות באדם. חמש דרגות, כמו שהרמב״ם כותב. דרגה הכי נמוכה זה בור. אין בור ירא חטא. ואין עם הארץ חסיד. עם הארץ זה מדרגה אחרת. ויש מדרגה קצת יותר גבוהה שזה עם הארץ, יש מדרגה קצת יותר גבוהה שזה גולם. היום בארץ אם תגיד למישהו גולם, יגיד לך מה? אתה קורא לי גולם? אם תישאר חי תברך אלף פעמים שהחיינו, ברכת הגומל, כן? פגע בי, קרא לי גולם, אבל הלוואי שהיה גולם. אתם יודעים מה זה גולם? זה אחד שיש לו מידות טובות מאוד אבל לא מושלמות, ואחד שיודע הרבה תורה אבל הוא לא תלמיד חכם מושלם. זה נקרא גולם. כמה אנשים בעם שלנו הם בדרגה הזאת? אפילו לא אחוז. אז 99% מהאנשים היו מתים להיות גלמים, גולם. אבל אם תקרא לו גולם, מרוב שהוא עם הארץ, הוא אפילו לא יודע שגולם זה מחמאה בשבילו. ויש מדרגה מעל גולם, מה היא? צדיק. מה זה? ויש מדרגה מעל צדיק, חסיד. בואו נתחיל להסביר דבר דבר. בור זה אחד שאין לו לא תורה ולא מידות טובות. איך אומרים? על הפני פנים. הכל בו שלילי. לא יודע שום תורה, ומידות שלו נוראיות. עצבני, גאפתן, מזלזל באנשים, עצלן, אגואיסט, כפוי טובה. פה מלוכלך, לא נאמן, גנב, עושה כל מיני דברים שאף אדם בר דעת לא יעשה, הוא הכל עושה, זה נקרא בור. עם הארץ זה חס וחלילה, זה לא אחד כזה, זה אדם נחמד, מתנהג יפה, אבל הוא לא יודע תורה, אבל הוא מתנהג יפה, יש לו דרך ארץ. גולם אמרנו, יש לו הרבה תורה והרבה מידות טובות, אבל לא מושלם. טעון שיפור. וצדיק זה אחד שיש לו מידות טובות מאוד, הנהגה טובה, הוא מתנהג מידות טובות ותורה, אבל הוא לא מושלם בתורה. בתורה הוא עדיין טעון שיפור, צדיק. וחסיד זה אחד שיש בו גם מידות מושלמות וגם תורה ברמה גבוהה. כמו מי? הרב בן ציון אבא שאול זצ"ל. מידות לתפארת, ענק שבענקים בתורה. כמו מי? הרב משה פיינשטיין זצ"ל. מידות מושלמות, גדול ענק בתורה. ויש כמובן עוד אלפים, אם נתחיל לפרט אותם, הזמן יכלה והם הלא יכלו, ברוך השם, היו לנו אלפי צדיקים בעמנו. אבל נתתי סתם כמה דוגמאות, רק שנדע על מי מדובר, כן? אלה אנשים שהם מידת חסידות. הם לא מתפשרים רק על ההלכה, אלא הם תמיד יעשו את המקסימום האפשרי.
ובמידות הם תמיד מוכלים, הם תמיד מוותרים, הם לא נפגעים, אין להם גאווה, אף פעם הם לא מצפים שתעשה בשבילם, הם חיים באמונה בהשם, אין להם אויבים. בקיצור, מי שאויב אותם זה לא אותם, זה אויב של השם. אם יבוא מישהו וידבר דוגמה נגד הרב משה פיינשטיין, או הרב בן ציון אבא שאול, או הרב אלישיב, או יש עוד הרבה, כן? זה ראיה ברורה שהאדם הזה הוא לא אויב שלהם, הוא ממש אויב של השם. כי איך אפשר לדבר על אנשים שמסרו את חייהם עבור התורה והמידות ועבודה, עבודה יומיומית, והם הגיעו לכאלה מדרגות, ואפשר לדבר נגדם? אפשר לדבר נגד כאלה צדיקים? אז ממילא אתה רואה, זה מידת חסידות. עכשיו, מה זה במקרה שלנו? יש לנו אדם הזה, הוא עם הארץ, יוסף בן סימאי, לא בור. למה לא בור? תכף תראו למה לא. שפרצה דלקה בביתו בשבת, ובאו אנשי גיסטרה של ציפורי, אנשים מהעיר ציפורי, ששם זה בצפון ליד טבריה שם, באו לחבות. איזה אנשים באים לחבות דלקה בשבת? הגויים שם, שגרים שם. באו הגויים לכבות ולכבות את הדלקה, ולא הניחן מפני כבוד השבת, ונעשה לו נס, וירדו גשמים וכיבו. כששמעו חכמים שמעו את הסיפור הזה, אמרו, לא היה צריך לכך, שהרי שנינו, למדנו, נוכרי שבא לכבות, אין אומרים לו כבה או אל תכבה. זה הסיפור. עכשיו, מה קרה? הבחור הזה, יוסף בן סימאי, היה בן אדם טוב, היה לו מידות טובות, אוהב את השם, הכל טוב ויפה. רק מה? עם הארץ. לא לומד תורה. כנראה שהיה איזה פועל כל היום בשדה, עובד, לא היה לו זמן ללמוד. ומילא הוא לא יודע תורה ולא יודע הלכה. הוא יודע אסור חלל שבת. רוב הדתיים הם כאלה היום. אמרו להם כמה דברים בשבת, אסור לנסוע במכונית, אסור לבשל, אסור להדליק אש, אסור לקרוא נייר טואלט, אסור לכתוב, אסור לתפור, זהו, איזה 20-30 דברים הם יודעים וזהו. הם לא יודעים אלפי הלכות שמסתעפים מכל הסעיפים של הלכות שבת. מה, הם יודעים את כל הלכות בורר, את כל הלכות מוקצה, הלכות בורר, כל ההלכות הם יודעים בכלל? הם לא יודעים כלום. הם יודעים באופן כללי. מדי פעם, אחרי 20 שנה שהם כבר שומרי שבת, עוד משהו הם גילו היום. מה, אסור את זה בשבת? לא ידעתי. פעם הלכנו לזה מקום, אשתי ראתה שם איזה אישה עושה כלים עם ספוג וסוחטת ככה את הספוג, והם כבר היו איזה 4 שנים שומרי שבת הזוג הזה. אז אשתי אמרה לה, וואה, זה חילול שבת, אסור לשחות מים בשבת. היא קיבלה את שוק חייה. מה? אף פעם לא שמעתי. בטח, איך תשמע? מה, היא באה לשיעורי תורה? בעלה לא לומד, הוא איש עסקים, אז הוא לא לומד, אז הוא לא מלמד אותה. והיא, לאן תלמד ללכות שבת? איפה תבוא ללמוד? אז במילא יש כאלה אלפים. הם לא יודעים. אז כל כמה שנים מגלים עוד הלכה. צערנו הרב. הרי כתוב כבר, אין בור ירא חטא ואין עם הארץ חסיד. מה פירוש? אדם שאין לו, אין לו ידע תורני, הוא לא יכול בחיים להיות חסיד. איך יהיה חסיד אם הוא כל יום עושה עבירות? אפילו שזה בשוגג. אבל הוא לא יודע, עושה עבירות, כן. כל אופן, הבחור הזה, יוסף בן סימאי, תראו איזה אהבת השם הייתה לו. יש לו עכשיו בית נשרף בשבת. יש אדם שיעמוד בניסיון הזה? ייתן לה עכשיו לכל הבית, עם כל הספרים, עם דרכונים, עם כסף שיחביא מתחת לבלטות, עם כל מיני תמונות של הילדים, עם כל מיני תמונות מהחתונה, עם כל מיני דברים, מי יודע מה היה לו שם בבית? כל מיני דברים, ציורים, אז גם זה לא כמו היום, היום אתה קונה ספר $20, הכל מודפס. אז אם היה לך ספר, זה ספר שישבו עליו חצי שנה לכתוב אותו עם נוצה. עכשיו הכל יישרף בשבת. כל הספרים יישרפו. כל מיני יומנים, כל מיני רשימות, כל מיני חשבונות. זה לא פשוט. באים הגויים לחבות. יא חביבי, תעשה את עצמך ראש קטן. הגויים, מה אכפת לך עכשיו? גוי מותר לו לחלל שבת. אבל לא, אולי אסור, הוא חשב שאסור. מה, זה בית של יהודי. אסור הרי להגיד לגוי לעשות משהו, אבל הגויים באו לבד, לא שקראת להם, מותר, תן לו לחבות, אל תגיד לו תחבא פה, תחבא שם, מה שיהיה בידי שמיים, אבל גם אל תגיד לו אל תחבא. דרך אגב, הגמרא במסכת שבת אומרת
שאפשר לצעוק ברחוב, מי שיש אש בבית ואני לא יכול לחבות, מי שיחבא לא יפסיד. אסור להגיד, בוא נה, אחמד, בוא תחבא את האש אצלי, יש לי שריפה בבית. אבל אפשר להגיד, יש שריפה בבית, חס ושלום, ומי שיחבא לא יפסיד. משמע, תבוא מוצאי שבת, תקבל צ'ק. אבל אסור להגיד לו במפורש, אם תלך תחבא, אני אתן לך $1,000 היום בלילה. אסור, כי אז אתה נותן לו פקודה לקבות. אז מותר לרמוז לו. טוב, מעשה היה, הוא לא נתן להם לגויים לחבות, השם ראה ככה, הוריד לו גשם. אבל אני לא מבין. מה שהוא עשה, עשה מעשה נכון או שעשה מעשה טיפשי? עשה מעשה טיפשי. למה עשה מעשה טיפשי? בגלל שהוא עם הארץ, הוא לא בא ללמוד תורה. אז למה השם עשה לו נס? צריכים להבין, ירד גשם בדיוק בזמן שהוא היה צריך, אם היה יורד עוד 10 דקות כבר היה מאוחר. מתוך תמימות. מה רואים מכאן? שאפילו אדם שעושה מעשה טיפשי לשם שמיים, אפילו שהיה עם הארץ, כיוון שהיה מוכן לקבל על עצמו את הדין, כמו שכתוב בתלמוד ירושלמי שאמר להם הניחו, בירושלמי הסיפור הזה מובא עם עוד כמה פרטים, שם הוסיפו עוד כמה פרטים על הסיפור, שבאו הגויים לחבות, הוא לא אמר להם אסור היום שבת, אמר להם תניחו לבעל הבית לגבות את חובו. הכוונה, הקדוש ברוך הוא בא להעניש אותי על מה שמגיע לי. זאת אומרת, אם השם הביא לי אש בשבת בבית, שזו עוגמת נפש שאין דוגמתה, אני כנראה עשיתי משהו מאוד מאוד לא טוב. אל תחבו, תנו לי לקבל את מה שמגיע לי. ככה הוא אמר להם. שומעים? ואז מה רואים מכאן? הקדוש ברוך הוא ראה ככה, הלך ועשה לו נס. זה בדיוק כל הפרשה שלנו השבת. ברגע שאדם קרא לו משהו לא בסדר, משהו שהוא לא רוצה, משהו שהוא לא חיכה לו, ומיד הוא אומר, מי יודע איזה אבון עשיתי, השם, לך השם הצדקה ולנו בושת הפנים, חטאתי כנראה, אביתי, מי יודע מה עשיתי, אם השם עשה לי, בי האשמה, איך אמר יונה לגויים באונייה? בשלי, השער הזה. מה זה? השערה הזאת זה בגללי. כן? לא כמו היום, כל אחד מטיל את האחריות על מישהו אחר. שר הביטחון מטיל את האחריות על ראש הממשלה, ראש הממשלה על הקבינט, הקבינט על שר הביטחון, שר הביטחון על הרמטכ"ל, הרמטכ"ל זה על אלוף של הדרום, האלוף של הדרום מטיל את זה על המודיעין. איך אומרים? עד היום אחד מטיל את האחריות על השני עד היום. זה עדיין מטייל, האחריות. זה עובר מיד ליד. כן? כמו כדור. אבל היום, ככה זה, אדם, היום, אתם יודעים מה ההבדל בין אדם גדול לאדם קטן? מה ההבדל בין אדם גדול לאדם קטן? מי יודע? אחד גדול לקח על עצמו את האחריות. הוא מודה. הגובה? לא קח את האחריות עליו. אדם גדול... הוא לוקח אחריות. כל מה שאמרתם נכון, אבל מה הדבר הייחודי? אדם גדול עשו כל החיים שלו בלהחביא את המעלות שלו. אדם קטן עשו כל החיים שלו בלהחביא את המגרעות שלו. זה ההבדל. אדם ענק, שואלים אותו, שמעתי שאתה יודע את כל התורה בעל פה. לא, מה פתאום? בקושי פרק. אדם אחר, שמענו שאתה גאון. מה גאון? אני אבי אבות הגאונים. הילפת אותי עכשיו. הבנתם את ההבדלים? מספרים בדיחה שאיזה אחד בעל הרב עובדיה זצ"ל, אומר לו, כבוד הרב, אומרים עליך שאתה יודע את כל התורה בעל פה. אומר לו, אל תגזים, רק חצי. אומר לו, חצי? גם זה הרבה, איזה חצי? אומר לו, איזה שאתה רוצה. זה כמובן בדיחה, מסתם הזה אף פעם לא קרה, כן? בכל אופן, נתקדם. אז היוסף הזה, לפי הגמרא, מי יודע מה הנפקמינה בין המעשה שמובא בתלמוד הבבלי לבין המעשה שמובא בתלמיד הירושלמי? התוספת שהוסיפו בירושלמי משנה את הסטטוס של היוסף הזה. לפי הבבלי הוא עם הארץ, הוא לא ידע שאסור, שגויים, אסור, שמותר לגויים לחבות את האש בשבת,
עם הארץ, והשם עשה לו נס, למרות שהוא עם הארץ, כיוון שהוא היה מוכן לשרוף את הבית, שישרף הבית, העיקר שלא תעשה עבירה קטנה, אז השם ראה שבטיפשותו עוד מעט הוא יאבד את הבית, הוריד לו גשם. לפי הירושלמי המעשה משתנה. לפי הירושלמי על מה מדובר? שלא שהוא היה עם הארץ, הוא ידע שמותר לגויים לקבות. רק מה הוא אמר? תניחו לבעל הבית לגבות את החוב שלו. מותר לחבות, אני יודע, אבל לא מגיע לי שתחבו. אם השם הביא לי את זה, תנו לי לקבל את מה שמגיע לי. זאת אומרת, לפי הסיפור בירושלמי, לא מוכרח. יכול להיות שהוא גם היה עם הארץ, אבל לא מוכרח. השם שלח את הגויים לחבות, אז זה כן היה השם. או, אז זה השאלה עכשיו. זה, זה שאלה עכשיו, כמו ששואלים, האם מותר ללכת לרופא או לא. מותר? אתה ידעת שיש גדולי ישראל שאוסרים ללכת לרופא? בתורה כתוב ורפו ירפא. בגמרא מסבירים מכאן שיש רשות לרופא לרפות. בשביל מה צריך פסוק שהרופא יכול לרפות? מה, זה לא דבר ברור? מסתמה זה לא ברור. למה זה לא ברור? אם השם הביא לבן אדם מחלה, מי אתה לרפות את זה? מה אתה מרפא? אתה מתערב בתוכנית של השם. אלא היה צריך פסוק שאם אני הולך מרפא חולה, אני לא פושע נגד השם. כי בעצם אני הולך נגד רצון השם. אלא אתה תלך לנסות לרפות. אם תצליח, סימן שזו הייתה רק עזרה. ואם לא תצליח, סימן שהשם לא מזיז לו, אתה יכול לנסות עד מחר. אם החליט שהחולה הזה ייפטר, נגמר הסיפור. לפני שנסיים, יש מעשה דומה שהיה בזמן הארי, הארי הקדוש. בא אליו איזה אחד, גם כן עם הארץ. אמר לו, כבוד הרב, אני חטאתי ככה, ועשיתי ככה, וזה, הוא מתאר לו את כל חטאיו עכשיו. ואיך השם יסלח לי, ואיך אני אעשה תשובה, אני אבוד. אמר לו, הארי הקדוש, התחייבת מוות על העבירות שעשית. תראה, בתורה כתוב שאתה חייב מיתה. אומר הבן אדם, אז מה אני אעשה עכשיו? איך אני אמות? אומר לו, אני אעזור לך למות. תשקף פה רגע על המיטה, אני אחמם כדור בדולח, יש כדור, אני אחמם את זה באש, אתה תפתח את הפה, תעצום עיניים, תעשה שמה ישראל, תעשה וידוי, אני אכניס לך את הכדור בתוך הלוע, בשנייה זה שורף אותך מבפנים, וקיבלת את העונש שהיו נותנים בסנדרין. ואתה ישר ימחל לך כל האבונות. ישר נשכב על המיטה אותו עם הארץ. אמר לו, תעשה וידוי, הנה חטאתי, אביתי, פשעתי, תעשה שמה ישראל, שן על המיטה, תסגור את העיניים ותפתח. תפתח את הפה, ובינתיים הוא מחמם את הכדור. הכדור נהיה כבר עם המלקחיים, כדור של אש. אומר לו, אוקיי, תעצום את העיניים ותפתח את הפה. הוא ככה עוצם את העיניים, פותח את הפה, כולו רועד מהפחד שעומד תכף להישרף מבפנים. שם לו הארי קוביית שוקולד. שם לו הפה שוקולד. הוא פתח את העיניים, מה זה? מה קרה? הוא אומר לו, אתה כבר בגן עדן. אל תדאג, כבר מתת, עכשיו אתה כבר בגן עדן. אז הוא אומר לו, לא, תשמע. כל העניין הוא לא באמת להרוג את הבן אדם, שהאדם יעשה תשובה. עצם זה שכבר היית מוכן להישרף על מעשיך, קיבלת על עצמך אחריות, הודית באבון, הודית שמגיע לך מוות, מכסה פשע אב לא יצליח, הוא מודה ועוזב ירוחם. מי שמכסה על הפשעים שלו, בסוף הכל ייחשף לכל העולם, לא יעזור לך כלום. ומי שמודה ועוזב את החטא, ירוחם, ירחמו עליו מן השמיים. מה הכלל? קודם כל מודה, אחרי זה עוזב. לא מספיק רק להודות, צריך גם לעזוב את החטא. גם לא מספיק לעזוב את החטא, צריך גם להודות, להתוודות. למה עושים וידוי? איך הרמב״ם כותב, וידוי זה מצווה עשה מן התורה. כל המרבה הרי זה משובח. כיצד מתוודה, אומר, אנא השם, חטאתי, אביתי, פשעתי, וואה, ברוך השם. איזה סימן, ראית מה זה? רק אמרנו, חטאתי, אביתי, פשעתי, הוא מודה ועוזב ירוחם. איזה טיימינג. לא, ליבדון.
מה קרה פה, גברת משה? נצטרך לחתוך את זה בהרצאה. כן? ממה נהיה? ממזגן אחד כזה עלוב? מזגן, התנור, והשמל. מתי זה הזמן? תגיד לי. 35 וחצי, 36. 35, תודה. כן? שקופי, סימן טוב. שקופי. בינתיים, זה אבטיח. טוב. טוב, אפשר להמשיך? טוב, מעשה שהיה בזמן השואה, היו בנות יעקב, בבית יעקב היה שם 93 בנות, והנאצים ימח שמם עמדו לקחת אותם ולעשות בהם מעשים של תועבה. איך שהתברר למנהלת של הישיבה שזה מה שהולכים לעשות, איך שהוא השיגה 93 כדורי רעל, היא נתנה את זה לכל אחת מהבנות, והיא אמרה להם, לפני שהברברים העלובים האלה יתמאו אותנו, אנחנו נמות על קידוש השם, אבל נמות צדיקות. כל אחת מהם הסכימה, אחת לא סרבה. 93 בנות, כולם אמרו שמע ועשו וידוי, שמו את הכדור בלשון, בלעו אותו ונפטרו כולם. למה אני מספר לכם את הסיפור הזה? כואב הלב, למה? שרואים היום מה הולך בארץ, מה הולך בעולם, איך אנשים מתלבשות, איזה חוסר צניעות. כאב לב כזה. אז אני אומר לעצמי כזה דבר, תראו, אז בזמנם, לפני 60, 70, 80 שנה, אישה שהיית בא ואומר לה, עכשיו מישהו יסתכל עלייך, מישהו יתאווה אלייך, מישהו חס ושלום יבוא ויעשה איתך מעשה, היא הייתה מתחלחלת בכל איבריה וגידיה, הייתה מקבלת חלחלה ופחד מוות. תראו את הסבתות שלנו הסכנות, כמה פעמים בשעה הן מתקנות את השערות שייכנס מתחת למטפחת, שבטעות לא תצא איזה כמה שערות תצאנה. והיום נשים הולכות ועושות עבירות שאי אפשר לתאר אותן אפילו מחמת הבושה, ואף אחד לא בא לאנוס אותם, אף אחד לא מכריח אותם. זה לא שהנאצים בדרך עכשיו להכריח אותם לעשות מעשה שעבור זה הם צריכים למסור נפש ולמות, לא, אלא הן ביוזמתן הולכות עם כל מיני בני נחר שמבקרים בארץ בברים של תל אביב ומאבדות איתם צלם אנוש, לא עם אקדח לראש, לא עם סכין, לא חיילים שבאים ולוקחים אותך בכוח, לא. כולם מכירים את המעשה הזו עם סוליקה הקדושה במרוקו. שמעתם את זה או לא? לא שמעתם? במרוקו יש קבר סוליקה הקדושה, נערה יהודיה שאפילו המרוקאים המוסלמים באים להתפלל בקברה. איך הגיעה בחורה צעירה יהודיה להיות קדושה? בזמנם, בדורות הקודמים היה להם שם סולטן כמו מלך, והבן שלו חשק באותה סוליקה, רצה אותה לאישה, ולא מצאנו הרי שמוסלמי יסכים להתחתן עם יהודיה וישאיר אותה יהודיה, זה לא קיים, אלא מכריחים אותה להתאסלם. הבנתם? יהודיות משלנו מתאסלמות ומתנצרות בשביל גויים, יהודים משלנו מתאסלמים ומתנצרים בשביל כל מיני גויות, אבל ערבים שהדת שלהם היא בלוף אחד גדול מאלף עטף, שום דבר לא מבורא עולם, כלום, אפילו לא מילה אחת שמה, אין אצלם מציאות להתייהד בשביל בחורה או אפילו להתנצר בשביל בחורה, אין.
תמיד הם יכריחו את מי שמתחתן איתם להתאסלם. ולכן אותו נסיך הכריח את הסוליקה הזאת, אני לוקח אותך בכוח, לא רוצה אותו בכלל. מה לבחורה צדיקה כזאת עם השפל הזה? אני לוקח אותך, את היא מלכה ואת מתאסלמת, והיא מסרבת להתאסלם. תגידי ככה, תגידי ככה, היא לא מוכנה. שבוע מתחננים אליה בטוב, לא מוכנה. בסוף נתנו לה אולטימטום, 24 שעות. אם את לא, נקשור אותך לסוס ונתחיל לדרור פה ברחובות מרוקו לעיני כל העם שיעמדו בצדדים עד שתמותי. והיא לא מוכנה להמיר את דתה. הגיע היום, עכשיו הנסיך, כואב לו למה הוא רוצה אותה לאישה, חשק בה. אבל היא לא מוותרת, אין כזה דבר, היא תמות על קידוש השם. קשרו לה את הידיים לסוס, והסוס התחיל ללכת, ואחר כך התחיל לרוץ, ואחר כך ממש רץ מהר, והגוף שלה, ואז לא היה כמו היום כבישים, הכל היה אבנים וקורקר, ועוד יותר כואב וחול. אחרי כמה דקות שהסוס רוכב, והיא כבר גוססת כמעט, פתאום היא צעקה, תעצור. אז כולם אמרו, הנה היא נשברה, יופי. אז היא אמרה, תביאו לי בבקשה סיכת ביטחון. מה עכשיו היא צריכה סיכת ביטחון? 3/4 מטה כבר. תביאו לה מהר, תביאו לה מה שהיא רק רוצה, העיקר שתתאסלם. הלכו, הביאו לה סיכת ביטחון, היא תפסה את הסיכת ביטחון, החצאית שלה הייתה עפה באוויר. בזמן שהסוס היה גורר אותה, החצאית הייתה עולה. היא תפסה את החצאית, תקעה אותה בבשר של הרגל, ככה תקעה וסגרה את הסיכת ביטחון, כדי שהסמלה לא תעלה שברגע האחרון של חייה, היא לא תתבזה מחמת הצניות. שמעתם מה זה בחורה קדושה? עד כדי כך קדושה, שאפילו המרוקאים המוסלמים, אחרי העניין, הבינו שפה קבורה אחת קדושה, קדושה. דרך אגב, יש עוד כל מיני רבנים במרוקו שקבורים, ובאים המוסלמים להתפלל בקברים שלהם. רבי אמרם בן דיוואן, רבי דוד ומשה, יש כמה, רבי אבוחצר, הסבא של הבבא סאלי, הוא במצרים קבור, אבל גם היה מרוקאי וכו'. בקיצור, יש שם הרבה צדיקים שקבורים שם, והמוסלמים מטפלים בקברים שלהם, ואפילו הולכים להתפלל שם, עד כדי כך. היא הייתה נערה, בגיל פחות מ-20. טוב, נסיים, רבותיי, אנחנו, זמננו אוזל, ממש דבר אחרון להיום. אני אספר לכם איזה דבר חשוב, ובזה נסיים. תראו, היה פעם אחד, קראו לו משה דוד רייזנר. מי הוא היה? מוהל. הוא מל אלפי ילדים בזמן שהוא היה גר בפרשבורג. בשנת תשז, מה זה שנת תשז? זה שנת 707, בדיוק לפני 70 שנה. 70 שנה. לפני 70 שנה הוא זעק למול, הלך, אמרו לו, תבוא לפראג, נסיעה ברכבת של שעות, תבוא לפראג למול, תינוק, נסע ברכבת 6 שעות לכל כיוון. נסע לשם, מל את התינוק, גמר, חזר 6 שעות לביתו. איך שהגיע חזרה לביתו, מיד קיבל טלגרם, אז היה טלגרמות עם הדואר, שלחו לו טלגרם לשוב לפראג למול עוד תינוק. 6 שעות נסע, 6 שעות חזר, איך שהגיע אמרו לו מהר תחזור לפראג עוד 6 שעות, מיד יש עוד ברית. נסע בלי מילה לוויכוחים, נסע חזרה, כשהגיע הוא ראה שהוא שכח את הסכין. מה עכשיו יעשה? איזה תיקון. 6 שעות אחרי שהיה 18 שעות כבר ברכבות, עכשיו איבד את הסכין, עכשיו צריך סכין גילוח, כן? מה יעשה עכשיו? הלך לכל החנויות, כולם סגורות, כל החנויות סגורות. הלך לתחנת המשטרה, שמעו טוב, אמר לגויים, יש לנו ברית מילה וזה דבר חירום, תפתחו לי בבקשה את החנות הזאת, המשטרה,
שלא תגידו שאני פורץ וגונב, אני אשים שם את הכסף לבן אדם ותסגרו, תהיו עדים שאני לא נוגע בכלום. היום כמובן לא היו עושים כזה דבר, מי ייתן לך היום לפתוח חנות, כן? כל ה... אבל השוטרים באו איתו, תראו מה זה סייעתא דשמיא, פתחו את החנות, הוא לקח סכין, שם שם כסף, סגרו את החנות חזרה, עד שיבוא המוכר לפתוח את החנות, עמד שם השוטר, שמר שמה, שיבוא הבן אדם, והוא הלך ועשה את הברית, עשה שם את הברית. כשהגיע לארץ, נתנו לו עבודה בבית הדסה ליולדות, והוא סירב לקחת כסף. אמר, אני לא מוכן לקחת כסף מההורים, לא לוקח. שלח לו אחד מההורים, הרי הוא היה עושה שם בריתות ליולדות שם, כן? שלח לו מישהו גביע מכסף עם חמש שמות בניו שהוא מל אותם בחינם. הוא אף פעם לא רצה לקחת כסף על ברית, אלפי בריתות הוא עשה בחינם. מישהו שלח לו גביע מכסף ועל הגביע כתוב בפנים את השמות של הילדים שהוא מל. מיד שלח לו מתנות כנגד בשווי הגביע. הלך, העריך כמה עולה כזה גביע, שלח לו מתנות כנגד. שומעים? פעם שלח לו מישהו צ'ק, מישהו נתן לו צ'ק. מה עשה? העביר אותו לישיבה וקיבל קבלה, זה שנתן לו את הצ'ק, שהכסף נתרם. פעם אחת הוא פוטר מעבודתו, כיוון שהיה יוצא הרבה למול. אחר כך היה לו עבודה, כל הזמן היה לו בריתות, הבוס שלו פיטר אותו. ואף על פי כן, מעולם הוא לא הסכים לקחת כסף על המצווה, שומעים? איזה אנשים יש לנו בעם, לפעמים אתה נדהם. נדהם. איך האנשים האלה לפעמים מועלים, הולכים שעתיים בחום של הארץ, בלחות, בשבת, להגיע למקום. זה פלא פלאים, הולכים והכל ובסוף מסרבים לקחת כסף. מה פתאום? אני לא לוקח על המילה שום כסף. 100% הכל לשם שמיים, 100% ממש ככה. איי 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 איי, מה אומר ומה אדבר? הדורות הולכים ויורדים, הדור הולך ופוחת. אם משיח לא יבוא, למי הוא כן יבוא בסוף? אם נמשיך ככה לדרדר, למי המשיח יבוא? תראו, כתוב בחז"ל כמה דברים מעניינים. זה הכל מובא משלמה המלך, ממשלה, מקהלת. אם רעב שונאך, האכילהו לחם. אחד שונא שלך, מדבר נגדך, נלחם בך, מתחרה שלך, מתעב אותך, לך תביא לו אוכל. איך זה שייך? מה, יש מצווה בתורה להיות מטומטם? אין כזו מצווה. למה? למה דווקא אוכל? בדיוק. אם אתה מביא אוכל לאדם ששונא אותך, כגון משלוח מנות, לא סתם כתוב שצריך לתת משלוח מנות למי שאתה צריך לעשות איתו שלום, לא לאוהבים שלך. הרי מה זה משלוח מנות איש לרעהו? שאחרי שנתת את המשלוח הוא נהיה רעך, רעך, כן? נתינה, תזכרו, מולידה אהבה. אתה מביא לארוסתך פרח, התאהבה בך במקום. וואו, פרח, כמה עולה פרח? 2 שקלים, 3 שקלים. עצם הנתינה היא מולידה אהבה. אהבת השם נמדדת בשלו חייו. בדברים שאתה חייב, זה לא ראה שאתה אוהב את השם, אתה אוהב את עצמך, אתה לא רוצה ללכת לגיהנום. אתה לא רוצה לקבל מכות בבית דין. אתה לא רוצה לאבד את העולם הבא. רוב האנשים אין להם שכל, פלגמטיים. אז גם מזה הם לא פוחדים. עושים את כל העבירות שבעולם, בגלל שהם לא מאמינים. עד שהמציאות תתפח להם על פניהם. אבל עכשיו האדם שכן מבין שהתורה אמת, הוא רואה מחלל שבת מות יומת ונכרתה הנפש עם ישראל, מה? אני רוצה שיהיה לי כזה סוף, שאני אאבד את העולם הבא שלי בייסורי מוות. אז כיוון שהבן אדם אוהב את עצמו, הוא לא עושה עבירות, אבל זה לא ראיה שהוא אוהב את השם. הוא פוחד על עצמו. במה רואים שהאדם אוהב את השם? בדברים שיש לו דרך להתפטר מהחיוב, והוא רץ לעשות. למשל, מעשרות.
אם אדם מכניס את הפירות לבית דרך הגג, הוא פטור ממעשר. רק מה שנכנס בדלת הראשית צריכים לעשר. תעלה מהגג, תוריד את זה, פטור. עשית את זה בשינוי. זאת אומרת, התורה פה נתנה פתח לקמצנים, לאלה שלא יושנים בלילה אחרי שנתנו איזה צ'ק קטן. חודש הם סובלים. מה קרה, משה? נתתי 26 שקלים תרומה. וואו, איזה טעות. למה נתת לי? אז יש כאלה אנשים, אז מה זה שווה? ייתן תרומה וחודש יפכה? כן? אלא מה? אדם כזה שמביא את הפירות מהפתח הראשי ביודעין שהוא יכול עכשיו להביא מלמעלה והוא לא צריך לתת מעשר. זה אחד שאוהב את השם. אדם שעכשיו אומרים לו, לך תמסור שיעור, הוא חייב? הוא לא חייב. יכול לשבת בבית, ללמוד תורה, גם זו מצווה. אבל כואב לו עכשיו שבניו של השם עבודים, והוא מוכן לנסוע עד לשם שעה, שעתיים בחינם. אם זה בשביל כסף, זה לא ראיה לכלום. שום דבר זה לא ראיה. הוא בא לפעמים רק בשביל הכסף. אם הוא בא בחינם ויתנו לו בסוף משהו, למה לא? מה, אין לו ילדים להכיל? מותר לו. אבל הוא בא בתנאי שישלמו לו כך וכך וככה ואין שום דרך אחרת שהוא יבוא. זה לא ראיה שהוא בא בשביל המצווה. אולי גם המצווה מעניינת אותו, אבל מה שיותר מעניין אותו זה הפרנסה כרגע. זה לא ראיה. אבל אדם שלא חייב ובכל זאת בא, זה ראיה שכואב לו מהשם, שהוא רוצה עוד יותר להפיץ תורה, אולי עוד לקרב עוד כמה יהודים, עוד יותר שילמדו קצת הלכות. אז זה דבר, זה אדם גדול, כי האדם הזה, אפילו שהוא לא היה חייב, הלך ועשה. דבר נוסף, כתוב, ואש על המזבח תוקד. ואש על המזבח תוקד. אדם תמיד צריך לבעור כמו אש בעבודת השם. והמזבח מלמד שאם אדם קודם כל בוער באש התורה ובאהבת השם, תרד עליו גם אש מן השמיים. ככה זה היה במזבח. אתה מקריב את הקורבן, אתה עושה אש של הדיות, אתה מצית אש במזבח, יורדת אש מהשמיים. האש שלך והאש של השם מתמזגות ביחד. מתי? קודם כל שהאש שלך דלוקה. אם אתה רדום ואדיש כמו קרח, מגיע לבית הכנסת כמו עכבר מת, פרצוף תשעה באב, על הבוקר, וואו, עכשיו עוד פעם תפילין, עוד פעם להתפלל, כאילו עכשיו גזר דין מוות, במקום לבוא כולו בהתלהבות, שהולך למשחק של ביתר כמו שימפנזה, הוא קופץ על הגדרות, צורח. מה קרה? איזה דביל מאוגנדה בעט בכדור והכניס גול, איזה התלהבות, חצוצרות, דגלים, בא לבית הכנסת, כיפה בגודל של קווטר, ככה כמו הפקק הזה, מכניע אותה בתוך הטלטלים, מגיע לבית הכנסת, הצוף ככה של מת. זה אש על המזבח תוקד, אתה יש לך את אש אהבת השם. אומרת התורה, תופסי התורה לא ידעוני. לא המארצות, אלה שלומדים תורה, תופסי התורה לא ידעוני. למה? הכוונה, לאף על פי שהם לומדים תורה, הם לא יורדים לעומקם של דברים. ואת התורה שלי אי אפשר להבין בצורה שטחית. זה לא כתבה בעיתון שהבנת בערך מה קרה. כל פרט משנה את הכל. חייבים לרדת לעומק ולעיין. לימוד שהוא לא עיון הוא לא לימוד. תזכרו את זה. לכן חייבים לעיין על הפרטים. כתוב, ולא יראו פני ריקם. כשאתה בא אליי בשלושת הרגלים, תדאג להביא איתך ביקורים. זה בעולם הזה. כשהאדם נפטר, תיזהר לו לבוא אליי ריק ממצוות. כשאתה בא לשמיים, שלא תבוא בידיים ריקות. לא יראו פני ריקם. מה זה לא יראו פני? אפשר לראות את פני השם? אי אפשר. כתוב, ולא יראני האדם וחי. כי לא יראני האדם וחי. אי אפשר לראות את השם, נכון? מי שהיה רואה את השם, אם היה אפשר לראות, היה מיד מת. אבל כשאדם נפטר, מה כתוב? לפניו יכרעו כל יורדי אפר. בזוהר כתוב, בחייהם אינם רואים, אבל במותם כולם רואים. שנאמר, רואים את האור הגדול של השכינה.
שנאמר לפניו יכרעו כל יורדי אפר, כל מי שיורד לאפר משתחווה להשם ורואה אותו, שומעים? אז השם אומר, תדאג שביום הזה שאתה תבוא אליי, שלא תראה את פניי בזמן שידיך ריקות ממצוות. זה הסוד פה. ודבר אחרון, אחרון חביב, כתוב, הנני נשפט אותך על אומרך לא חטאתי. זה פסוק בירמיה ב', פסוק למד ה', אני חושב. שומעים? מה זה הנני נשפט אותך על אומרך לא חטאתי? על החוצפה שאתה מחביא את החטאים שלך ומכחיש, שבאים אומרים לך עכשיו עשית כך וכך ואתה מכחיש, על החוצפה הזאת תקבל עונש יותר גדול מהחטא עצמו. שומעים? שני דברים תזכרו מהערב הזה. דוד המלך תמיד אמר, חטאתי לנגדי תמיד, כל הזמן החטאים שלי מונחים. איזה חטאים? היה לו חטא אחד, והגמרא אומרת שגם זה לא היה חטא. כל האומר דוד חטא אינו אלא טועה. על המעשה עם בת שבע, כיוון שזה לא היה נראה טוב, כל חייו הוא סבל מהמעשה הזה. בין כמה הוא היה שזה קרה? 48. באיזה גיל הוא נפטר? גיל 70. 22 שנה כל יום הוא מילא כוס בדמעות מרוב שהיה בוכה. אז 22 שנה לא ירד לו הצער עד יום מותו. אדם שעושה תשובה כל יום הוא מתאושש, לאט לאט הוא יוצא מזה, לא? עשה אבון גדול, אשת איש, אבון נוראי, שבוע בכה, שבועיים, שלוש, אחרי חודש חוזר לשגרה. כמה אני אשב ככל החיים? 70 שנה? 22 שנה הוא בכה כל לילה מילה, מיטתי, כתוב מיטתי ארסי אמצה, בדמעותיי, המיטה שלו הייתה רטובה כאילו שפכת על זה דלי מים מהדמעות. שומעים? ומה אומר לך דוד? חטאתי תמיד לנגדי. ויש אנשים עושים כל שנייה חטא ובאים, אני? מה פתאום? אתה גאפתן. אני גאפתן? אני הכי ענב שבעולם. אתה מדבר בלשון הרע על אנשים, מה פתאום? מצווה? כל דבר הוא מוצא יותר, כן? למה? כל העולם הוא יעוות בשביל הכבוד שלו. מה השאלה פה בכלל? לכן צריכים לדעת, רבותיי, בפרשה שלנו לומדים שני עניינים חשובים. א', מי שאומר לא חטאתי, העונש הוא יקבל על החוצפה יהיה יותר גדול מהחטא עצמו, זה לא לשכוח. לכן חייבים להודות על החטא. מכסה פשעיו לא יצליח, ומודה ועוזב ירוחם. ודבר נוסף, מי שקוראים לו דברים לא נעימים בחיים והוא מאשים את ההוא ואת ההי ואת הבוס ואת אשתו ואת השכן ואת הרב וכל מיני, הוא אשם, היא אשמה, בגללו, אם הייתי הולך להוא זה לא היה קורה לי, עשיתי טעות, קניתי את האוטו הזה, אני טעות, טסתי עם החברה הזאת, איזה טעות עשיתי, בגללם נתקעתי יומיים ולא הגעתי וכל מיני דברים. ממילא הוא מסלק מעצמו את כל האחריות, ואני לא אחראי לכלום, הכל מקרה. זה מה שהשם אומרים, תלכו עמי בקרי, אף אני אלך עמכם בחמת קרי, והוספתי שבע על והוספתי להכות אתכם שבע על חטאותיכם, אני אתן לכם פי שבע ממה שמגיע לכם. זאת אומרת, אם אתה מכחיש שחטאת, תקבל עונש הרבה יותר גדול, תיזהר לא להכחיש. ואם אתה תגיד מקרה, זה אשמת הגוי, זה הערבי השם, זה המחבלים האלה עם אח שימם, כמו שכולנו נופלים, זה ראש הממשלה הטיפש, זה השר הביטחון הפלגמט. נכון שגם הם עושים טעויות, אנשים עושים טעויות, אנשים יש להם גם אידיאולוגיה רקובה, יש הרבה רשעים, הכל נכון, והערבי הוא רוצח, והוא מטומטם, והוא בוגד, הכל נכון. מה הסיבה העיקרית? אתה לא שומר שבת כמו שצריך, אתה גנב בביזנס, אתה רמאי, אתה כל היום מסתכל על דברים לא צנועים, אתה באינטרנט במקומות הכי חשוכים, אתה קמצן, לא אכפת לך מיהודים אחרים, אתה לא נותן צדקה, אתה לא לומד תורה, גם כשאתה לומד זה חפיף, אחרי דקה אתה תמיד נרדם, או כל שנייה טלפון, סיגריה, בישיבה אתה לא רציני, נותנים לך כספי צדקה ובמקום ללמוד אתה מבלה כמו בקייטנה. חסר בעיות? אתה אבא על הפנים, בחיים שלך לא למדת עם הילד שלך שעה אחת תורה, הילדים שלך כל היום זרוקים ברחובות.
עם בגדים, בלי בגדים, כל היום כללות בשכונה, כדורגל, מכות, לא מזיז לך בכלל, רק הכסף והביזנס והתאוות. ואתה בסוף אומר, זה השוטר הזה? זה הוא השם? איך עכשיו קרה בארץ שהשופטת הרשיעה את אשתו של ביבי? ירדו על השופטת בבליץ. אולי השופטת לא בסדר, אני לא מכיר מי זאת, לא יודע גם מה הפרטים, לא יודע מי צודק, לא בא לנקוט כאן עמדה. אבל אולי היית חושבת רגע לעשות חשבון נפש? בסדר, שופטת, לא שופטת, בסופו של דבר הכל משמיים הרי. מה שכבר קרה, סימן שהשם הסכים. אם לא היה מסכים, גם אם היה צריך להרוג את המזיק, היה הורג. שלא ייגע בך. עשר דוגמאות בתנך. כתוב, צופה רשע לצדיק ומבקש לעמיתו. ומה הסוף? תיכנס נחרבו בליבו. החרב שהוא מכין, אני יכול לספר לכם כמה פעמים מעצמי, שבן אדם בא להזיק, ואיך השם גלגל את הכל שהוא הזיק רק לעצמו, ולנו רק תועלת יצא מזה. תועלת גדולה. אתם מבינים מה מדובר פה? יש איזה אחד בארץ, הוא שלח איזה מישהו להפיל אותי בפח, להקליט אותי, להעליל עליי עלילות, לסחוט אותי, לעיין, כל מיני דברים. שלח אותו אליי, כל מיני, אני לא רוצה לתת לכל הפרטים, כי המעשה הזה כבר מאחורינו. והבן אדם הזה, במשך כמה ימים, איך אומרים, ירד לחיי. אני באיזשהו שלב הבנתי שהאמת לא מעניינת אותו, אני הבנתי שהוא שליח של אותו אדם, ואמרתי, אין פה מה לעשות, צריכים להתפלל להשם, שהשם יעשה מה שצריך לעשות. לא עברו כמה ימים, אותו אדם פתאום התהפך 180 מעלות, השאיר לי הודעה שעד היום משמורה אצלי מוקלטת, כבוד הרב, אני מתקשר לבקש לך מחילה, אותו אדם הסיט אותי נגדך, הוא הכריח אותי להגיד עליך שקרים, אני יודע ששום דבר לא היה ולא היה ולא היה לך שום כוונה, ואני אומר לך, אם אי פעם הוא יעשה בהקלטות האלה שימוש נגדך, אני מוכן לעבוד ולעמוד מול כל העולם ולספר שזה הכל היה רמאות. ככה הוא אמר. ומה קרה? אני לא עשיתי שום דבר, לא הגעתי, יכולתי להגיש תלונה במשטרה, זה מעשים פליליים מה שהוא עשה. קודם כל מדאורייתא זה לפני עיוור לא תיתן מכשול, לא באים לאדם ועושים לו משהו כדי להפיל אותו בעבירה, זה א'. אז זה כבר איסור מהתורה הרבה הרבה יותר גרוע מלאכול חזיר. אז אדם שעושה כזה דבר אין לו שום מירת שמיים, הוא לא יכול לקרוא לעצמו דתי, זה ודאי. אבל מה שקרה, אני לא עשיתי שום דבר. התהפך הבן אדם הזה, התהפך, הוא ראה באמת איזה צד כשר ואיזה צד תמה, הלך נגד זה שהפעיל אותו, ומתברר שבכל התקופה הזאת שהוא שלח אותו למשימות להרוס רבנים ולרצוח אותם ולהרוס להם את החיים, הוא גם הקליט אותו ופרסם את הכל בכל יוטיוב, כל העולם רואים, כל העולם, כמעט ואין שבוע ולא מטלפנים לי רבנים גדולים, כל העולם עד היום אומרים לי, רק יש כאלה שרק עכשיו מגלים את זה, אומרים תדע לך האמת של הקדוש ברוך הוא היום היא יותר ברורה מאי פעם לגבי אותו אחד. איך הבן אדם בא לעשות עלילות ולעשות כזה דבר והתהפך נגדו החרב והחוט ליה שהכין בשבילך בשביל האחרים, התהפך עליו ונכנס לו בליבו. ואין יום בעולם שלא קוראים על כל מעלליו ושקריו וכל הרציחות שלו וכל הדברים הנוראים שעכשיו התגלה עליו עם המשפחה שלו והילדים, הכל יצא לאור. כל הגנבות שלו, כל הרמאויות שלו, כל הרציחות שלו, כל ההתעללות שלו בילדים שלו, מה קרה מזה, כל מיני אנשים שנתן להם צ'קים ומעולם לא שילם להם, אנשים שרמס ואנס אותם בכל מיני דרכים, הכל התגלה. זה לעולם לא היה מתגלה כנראה, כי לקח 20 שנה שזה התפרץ. זה רק התגלה בגלל שהבן אדם הזה בא לעליל עלילה מאלף ועטף, שלא היה מילה אחת שם אמת לא היה. וברוך השם, השם גלגל והפך את הכל. שומעים? אותו דבר עשה לרב זמיר כהן ולעוד כמה רבנים אחרים. אותה עלילה בדיוק. אותו טריק, אותו שקרים, הכל אותו דבר.
והזכות של אלה שמחזירים בתשובה באמת לשם שמיים עמדה להם, אני מרגיש, אחרת מי היה יכול לצאת מהציפורניים של אותו רשע? מי היה יכול לצאת? שממש השם הפך את כל סדרי הטבע ונעשה כאן כזה נס, ואפילו פה שבאתי לכאן, הרב פה שעמד בחוץ אומר, אתה רואה איזה גדול השם? רק צריך לשבת ולחכות, ישועת השם היא מסוף תגיע, בדרך כלל היא כערף עין, אם היא לא כערף עין היא תבוא בסוף, חכה לו, איך אומרים על המשיח? אף על פי שיתמהמה בוא יבוא, חכה לו, בסוף הוא יבוא. רק מה? כל מה שקורה לנו, אפילו מעלילים עליך, אפילו מביישים אותך, אפילו ממציאים עליך שקרים מאלף עטף, בסופו של דבר, אם קיבלת את זה, סימן שזה הגיע לך. הוא השם, הרמאי, הרוצח, הכל נכון. אבל מה איתך? בסוף אתה רואה שהשם הסכים שתקבל את זה. שתקבל את הזה ואת השחיטה ואת העלילה, הכל השם הסכים. נכון שבסוף הכל הוא תיקן והכל מאז יצא מתוק וכל זה היה בשביל שאותו אחד יקבל את מה שמגיע לו. אבל בסופו של דבר נפגעת קצת? היה לך עוגמת נפש? אין כזה דבר שלא הגיע לך. בן אדם נקי, כתוב אין איסורים בלא חטא. וזו כל הפרשה, פרשת בחוקותיי. זכרו, זה כל התכלית של הפרשה הזאת. אם תלכו עמי בקרי, מקרה, מזל, עשיתי טעות, למה הסתבכתי עם הנבל הזה? למה הייתי צריך לדבר? כל מיני ככה אנשים חושבים. הייתי צריך לדעת אם יש לי עסק, למה לא עשיתי ככה, ולמה לא הגבתי ככה, שטויות הכל. הכל זה מתחיל ונגמר בקדוש ברוך הוא. רק מה? את מי השם יבחר כדי לצייר יהודי? פה יודעים מי צדיק ומי רשע. אם השם בוחר אדם לצייר יהודי, סימן שהבן אדם הזה הוא לא בצד החיובי. ואם לוקחים בן אדם שיצייר 100 יהודים, אז ודאי הוא לא בצד החיובי. ואם לוקחים בן אדם שיצייר 100 רבנים, ביניהם גדולי הדור, אז וואה, כמה שהוא בצד השלילי. כי לא לוקחים בן אדם שיצייר את גדולי הדור, שבגללם הם יפקו דמעות. הבנתם מה מדובר פה? סימן שמרים לך משמיים כמה מתעבים אותך. איך לא תעשה תשובה? איך לא תמרות את השערות והפאות שלך ותצרח להשם, תחטאתי, אבי, תפשעתי, תמחה לי, אני מתחנן בפניך. תן צ'אנס אם אפשר לתקן משהו. אבל בדרך כלל לא רק שלא מתנצלים ולא מתחרטים, עדיין ממשיכים, מגיע לי, עשו לי, לא כיבדו אותי, פגעו בי, די כבר להיות ילדים בגנון. מה שעשו לך, כולם, מדבר בראש ובראשונה על עצמי, מה שעשו לך הגיע לך. אף אחד לא נקי 100% בעולם הזה. כולם יש להם קופת שרצים. כולם, מלבד אולי כמה בודדים, שהם יחידי סגולה. אבל כל אדם חסר לו עבירות. משפט אחד לשון הרע זה כבר טרגדיה. אז מה, יש מישהו שיכול להגיד שהוא נקי? מישהו שאף פעם לא חילל שבת? מישהו שאף פעם לא בטעות גנב? מישהו שאף פעם לא פגע ביהודי? מישהו שאף פעם לא התגאה? יש מישהו כזה? כולם מלאים בעבירות. אלא מה? לפחות שאתה מקבל את הסתירה, שאתה מקבל את הבושה, מה אתה מכחיש? תגיד, מגיע לי. איך אמר דוד על שימי בן גרה? השם אמר לו כלל, אמרו אנחנו נוציא אותו להורג, מה זה הוא מבזה את המת? השם אמר לו כלל, עזבו אותו, שיקלל אותי פה, שיבאש אותי. הלוואי שנזכה להגיע למדרגות האלה, שומעים חרפתם ואינם משיבים. שומעים חרבתם. אני תמיד אומר לאנשים שבא בן אדם שפל ומתחיל לבזות אותך ולקלל אותך, הרבה פעמים אנשים אומרים לי, האום קלל אותי, האום מבייש אותי, זאתי פה, אני אומר לו, תגיד לי, אם כלב היה נובח עליך עכשיו, מסתער עליך בנביחות ברחוב, הולך עם הבעל הבית שלו עם השרשרת, דווקא עליך התחיל לנבוח ומבייש אותך ליד כולם, נובח, נובח, רוצה לטרוף אותך, היית נפגע ממנו, מהכלב? אומר, כלב, מה אני עכשיו? מה תעשה? אני אנקוט נגדו צעדים עכשיו? יגיש נגדו תלונה? מה אני אעשה? אקח אותו לבית דין, את הכלב? יש לי מה לעשות? לא, כלב, נגמר הסיפור. מה? ילך אחר כך בבית, יעשה חשבון נפש. למה מכולם עליי הוא נבח? הוא יכל לנבוח על אחרים, למה עליי דווקא?
כנראה שמשהו לא בסדר, בוא נראה, יפשפש במעשיו, ימצא את העבירה, יתקן אותה, נגמר. בפעם הבאה הכלב יכרה לפניו, כי זה דרך העולם, לא סתם השם שלח אותו אליך. אז אני אומר לאנשים, בן אדם לפעמים הרבה יותר גרוע מכלב. הוא נובח ונובח, מה אכפת לך? מה אתה מתפעל? שינבח וינבח, ואל תענה, ואל תענה אפילו מילה, אל תראה שאתה מתרגש בכלל. תמשיך, אתה אוכל, תמשיך לאכול, אתה לומד, תמשיך ללמוד. אין לך בכלל מה להגיב. מה יעזור לך להגיב נגד אנשים שמתנהגים כמו כלבים? צריך אדם להתעלות על עצמו, רבותיי, מי שמתעלה על עצמו, ברצות השם דרכי איש, גם אויביו ישלים עמו. אם השם הוא 100% מרוצה ממך, אפילו האויבים שלך בסוף יחנאו בפניך. וכתוב בגמרא, מי זה אויבי איש? אויבי איש אנשי ביתו, בנים שלו, אשתו. כי אני אגיד לך למה, כי הרבה פעמים רואים שאישה מציירת את בעלה, משמיים מסיתים אותה נגדו. כמה שהוא היום היה לי מקרה כזה. למה? התקשר אליי איזה בחור, אומר לי, תשמע, אני לפני שנתיים עשיתי מעשה לא יפה לאשתי, בלי להיכנס לפרטים. מאז אני שנתיים מתנצל, קונה לה מתנות, אני אבא לתפארת, בעל לתפארת. הגיעו מים עד נפש, לא יכול יותר לקבל כללות וביזיונות ממנה. תדבר איתה, אני לא יכול כבר. אז היום אני דיברתי איתה בטלפון עם האישה הזאת. אמרתי לה, תשמעי טוב, עד היום, עד לפני שנתיים, ידיך הייתה על התחתונה. נכון? עכשיו, כיוון שהוא עשה טעות, עכשיו הוא בא בנימה מתנצלת כבר שנתיים. אל תמתחי את החבל יותר מדי. יש רגע שהחבל יקרה, ואז מי שנופל הראשון זה את. כי מה יצא לך מזה להתגרש עכשיו עם ילדים, וגם את כל הכספים שהוא נותן לך, ואת החיים שהוא נותן לך, והכל, סך הכל עכשיו הוא כל כך נחמד ומתנצל ובא הביתה כל ערב, מה את רוצה? קיבלת מה שחלמת. אני לא יכולה, אני מרגישה את הנקמה בתוכי. שנתיים עברו, הנקמה בתוכה. לא יכולה, היא אומרת. אמרתי לה, תביני, אני התקשרתי אלייך בשביל להסביר לך, שאם את לא תפסיקי, בעוד כמה שבועות מקסימום, הכל יתפוצץ. ושזה יתפוצץ, תזכרי טוב, הראשון שיפגע הכי הרבה זה את. למה? הוא בחור נחמד, נאה, הוא בשנייה ימצא שידוך. יש לו גם הרבה כסף, זה היום בימינו, זה קריטריון חשוב מאוד, לצערנו הרב. זאת אומרת, ברגע שהוא יחזור לשוק הרווקים, הוא ימצא צ'יק צ'ק בחורה, והתחתן. אבל את עם ילדים, ולהתחיל, את חושבת שזה קל? האנשים היום הם אגואיסטים. רק שומעים שיש לי גרושה איזה ילד, מיד מבטלים, לא רוצים. אם זה גרושה בלי ילדים, רוצים. אבל גרושה עם ילד אחד, עזוב 3-5. ילד אחד שהוא צריך גדל, הוא לא מוכן. אני עכשיו הייתי בלוס אנג'לס, היה איזה בחור שם שהוא היה אצלנו בישיבה תקופה, בחור צדיק, ממש לב זהב, והיה שם איזה אחת שבעלה נפטר מהמחלה בגיל צעיר, בלוס אנג'לס. בעלה נפטר ובעלה, לפי הסיפורים שאנשים מספרים עליו, היה ממש מלאך. אדם טוב, צדיק, בעל אמונה, עד לרגעיו האחרונים הוא לא התלונן מילה אחת להשם. הכל היה אצלו באמונה, באהבת השם. ויש לו שני ילדים שעכשיו התייתמו, נהיו יתומים. ומישהו סידר לבחור ישיבה הזה עבודה אצל אותה אלמנה. ואחר כך כל דבר שהייתה צריכה עזרה, הוא היה הולך לעזור מתמימותו. ממש יש לו לב זהב לבן אדם הזה. ולאט לאט פתאום הרגישו אנשים שאולי הם מתאימים. ובסופו של דבר הם התחתנו שלשום, יום ראשון, שהם התחתנו. בא הרב אמרמי מהארץ, היה לנו ערב משותף, והוא קידש אותם. טוב, בזמן החתונה, לי הייתה הרצאה קודם, אני באתי לחתונה בסביבות 10:30 בלילה, משהו כזה. אולי 11 כבר היה. ישב לידי אחד הבחורים, אמר לי, אתה יודע מה אמר הנפטר לפני שהוא נפטר? הוא אמר, אם היה לי אחות, הייתי מתחנן להשם שהבחור הזה יהיה בעלה. ככה אמר לי מישהו, שהוא היה חבר הכי טוב של הנפטר. תראה איך השם גלגל, שמכל האנשים בעולם, השם נתן לילדים שלו את האבא שהוא היה רוצה. שומעים? לא סתם איזה נבל
שיעיף אותם ויתחיל לעשות לה את המוות. כל המגדל יתום בביתו כאילו ילדו. יודע מה זה לגדל יתומים? איזה חסד זה? כל שנייה בחייך זה חסד. אפילו בזמן שאתה ישן, מחשיבים לך כל רגע חסד, כי היתום ישן בחדר השני ואתה משלם את ההוצאות. וגם אם אתה לא משלם, נגיד שהאישה עשירה והיא משלמת, אבל בסופו של דבר אתה מטפל בהם, מסיע אותם, עצם זה שאתה נחמד אליהם, עצם זה שאתה מדבר איתם, הם כבר מסתכלים בו כאבא השני שלהם. שומעים? איך אומרים? אומרים כל יום בברוך שאמר, ברוך גוזר ומקיים. לא תמיד אנחנו מבינים את הגזרות. חשבונות שמיים מי יבין? אבל הרבה פעמים אנחנו מיד מבינים שלפני שהשם גזר הוא כבר קיים אותנו לעמוד בגזרה. הוא כבר הביא לנו תרופה למכה לפני שהמכה הגיעה. זה מה שיפה בעם ישראל, להבדיל מאומות העולם, שהשם מכה בנו, הוא קודם כל מכין לנו את התרופה. ישועת השם כערף עין. לכן אסור להתייאש, אפילו שאתה במקום שחור, ואתה שוקע ונראה לך מראה שחורה והכל עננים שחורים, ברגע שאתה הכי נמוך בחייך, שם הישועה שלך כבר התחילה, רק אתה תבין את זה עוד שנה, שנתיים, שלוש. אתה לא מבין את זה עכשיו, אבל אתה חייב לפתוח בהשם שבסופו של דבר תראה את הישועה. יהיה רצון שאנחנו, איך אומרים, ניכנס לחג השבועות, חג מתן תורה, ברגל ימין, עם זכויות, נעשה את הלילה של שבועות כתקנו, בלי דיבורים, בלי התלוצצויות, בלי קפה והוגה כל שתי דקות, בשם שמיים, ונזכה לגאולה במהרה בימינו, ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.